נפתח עם הדברים של היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, היום באוניברסיטת תל אביב. החקירות האלה נועלו לפי הספר, בדיוק באופן בו מצופה מרשויות אכיפת החוק לטפל בתיקים מהסוג הזה, במקצועיות, ביסודיות, ביצירתיות, בתחכום, בחתירה מתמדת לגילוי האמת. אני מזהה, וכמוני המפכ"ל מזהה, את הניסיונות השונים לפלג בין הגופים, ליצור חיץ ובידול. ואני מבקש לנצל את ההזדמנות הזאת כדי להעביר פעם נוספת, התביעה הכללית ומשטרת ישראל עובדים בשיתוף פעולה אדוק ומצוין בתחום אכיפת החוק. הפגנות, נאומים, ציוצים, קולות רקע נוספים שליוו את החקירה כל העת לא השפיעו כהוא זה על עבודתנו. הם גם לא ישפיעו על המשך התהליך, ואסור שישפיעו. כן, לילה טוב לי, כתבנו לענייני משטרה, לירן לוי. לילה טוב. אז מנדלבליט בנאום חריף נותן גיבוי מלא למשטרה וטוען שהיא נעילה חקירה יסודית ומקצועית. כן, 48 שעות לאחר פרסום המלצות המשטרה ו-24 שעות לאחר הדברים הבאמת חריפים ששמענו אתמול מפי גורמים הפרקליטות על כך שהמשטרה רשמה צ'ק שהיא לא תוכל לפרוע, נתנה כאן כותרות מפוצצות עם תיק כתיקים, 1,200 מאוד בעייתיים עם הרבה מאוד חורים. אז היום מתייצב, כפי שראינו, היועץ המשפטי לממשלה, ובצעד שצריך לומר, בהחלט צעד מבורך וחשוב, הוא מגבה את המשטרה, זה בדיוק מה שצריך לעשות, לגבות את אכיפת החוק, והוא מבהיר שהם עובדים ביחד, עובדים בשיתוף פעולה מלא. אבל, ויש פה אבל גדול מאוד, מי שהקשיב, אני הקשבתי בקשב רב לדברים שאמר מנדלבליט, יכל לזהות, הוא אמר שנכון, אנחנו עובדים ביחד, אבל ישנן הבדלי גישות. לא מסכימים כולם על הכל, והוא אמר שזה נחוץ שאפילו יהיה פלורליזם כן. בתוך הפרקליטות. זה אולי יכול לרמז ברמיזה קלה על זה שאנחנו אומנם ביחד וחזית אחידה, אבל לאו כן. דווקא רואים את הדברים עין בעין. הוא גם דיבר על כך שעם כל הכבוד לדברים, והוא דיבר על זה לפחות 10 פעמים, הוא הזכיר שהוא אדם מקצועי וישר. הוא גם נתן מצד אחד גיבוי למשטרה, אבל מצד שני הוא טוען שנדרשות עדיין השלמות חקירה. כן, אז זאת פה לא שאלה של גיבוי. בהרבה מאוד חקירות, הוא גם תיאר את זה גם בחקירה הזאת, והרבה חקירות אחרות, כשהן מסתיימות, עולות שאלות נוספות, עולים דברים נוספים שצריך לבדוק, ונדרשות השלמות חקירה. אז כן, גם כאן נדרשו השלמות חקירה, וזאת לא הפתעה. אנחנו אמרנו את זה החל מהערב הראשון, שהתפקיד של המשטרה לא יסתיים לחלוטין. כן, מנדלבליט מדבר גם על פרסומים בתקשורת בנוגע לסכסוך בין המשטרה לתקשורת, בין המשטרה לפרקליטות. כן, אז בהחלט שמענו ב-24 שעות האחרונות על סכסוכים ודם רע שזורם שם, וכאמור, היום הוא נותן את הגיבוי, כמו שראינו אותו, הוא עומד על הבמה, מדבר, אני לא מומחה לשפת גוף, אבל אנשים שאני ככה דיברתי איתם, שכן קצת מבינים, אמרו ששפת הגוף שלו נהייתה נראית מאוד לחוצה, לא, זאת אומרת, מצד אחד לא מאוד מוססת, מצד שני לא מאוד בטוחה בעצמה, אבל בהחלט שיועץ משפטי לממשלה עומד ומנסה לומר, אני מקצועי, אני ישר, כך הייתי כל חיי, כך אמשיך להיות, תאמינו בי, אומר את זה 10 פעמים לפחות במהלך אותו נאום, הוא בעצם, תדעת, מנסה לגונן על עצמו, זה שוכח, בהחלט מאוד בעייתי. כן, ולא שוכח לירן להתייחס גם להפגנות נגדו, והוא אומר ציוצים והפגנות לא יעזרו. כן, הוא אומר שציוצים והפגנות לא יעזרו, לא ישפיעו, אפשר היה לראות שזה בהחלט כן מצליח לגעת בדוקטור מנדלבליט, וצריך להתייחס במוצאי השבת הקרובה, המשטרה אישרה למפגינים להגיע 120 מטרים מביתו של אביחי מנדלבליט, בואי נראה איך זה יהיה. אז נכון, הוא לא מתרגש, הוא אומר שזה צריך להיות במשטר, ככה זה צריך להיות במשטר דמוקרטי, יחד עם זאת הוא אומר שאותם מפגינים משתמשים בכלים משפטיים בשביל בעצם להשיג הישגים פוליטיים, כן. וזה נכון. כן, לירן לוי, תודה רבה, לילה טוב. תודה לך.